מגה פיג. פעם קודמת, כאילו, סטארט-אפ מקודם שהמגה פיג עשה לי מדהים, עשה לי את מייזי. אז בוא נראה. אוי, לא, אין לי מזל, נדבר אחד. אוי, לא, נו באמת, למה לא פתחתי את מייזי איתכם? אוקיי, עסקתי לבאבל לפחות דברים. ואיתכם אני עומד לפתח מישהו. אל תתאגרו, אני מקווה שיעשה דמות איתכם. כאילו יצא לי מקודם, אבל חבל שלא ראיתם. כן, אדיר. נו באמת. סליחה שלא עשה דמות. עד עכשיו לא עשה דמות. פייפר! לא, זה סקין, נכון, יש לי את פייפר. לפחות יעשה איתכם סקין. נכון? תסתכלו את זה, 999. אבל אני עומד להעלות אתכם לבל למישהו. אגדי! חברים. האם זה דמות? כי אני לא רואה. כוח קרור. נו באמת, זה אולי מאפס לי. או שזה פתח את המגה פיג. וסתכלו שהעסקתי את מייזי. נו מה, למה אין לי אינטרנט? לא יודע מה העסקתי מהדברים האחרים, אבל תסתכלו שהעסקתי את מייזי. הנה חדש, מייזי. וכן, תסתכלו, אני קרוב כל כך. לבל 11. ספייק. אז מחנות. אוקיי, ממש מעניין. לא. לפחות עשה לי אגדי איתכם. זה חשוב. זה משהו חשוב, חברים. טוב, אז פעם הבאה אני אעלה סרטון ואני מקווה שיצא לי בדמות חדשה. אז יאללה ביי.